אני מבשר. אני ציון. סליחה. הילדים של יואל ואביטל וחנה גידלה אותנו. קוראים לי אהרון, אני בן 8 וחנה גידלה אותי. חנה גידלה, היה לי כיף ואני אמתה. קוראים לי אריאל ואני בן 4 וחנה גידלה. קוראים לי בניה, אני בן 6 וחנה גידלה אותי. אני פותרת וחנה גידלה אותי. ובת כמה את? ומי גידל אותך? ואיך קוראים לך? עכשיו מה את רוצה למסור לחנה? תמסרי לה. אוש מקסימה. ובן ציינוש! גם אתה. תעשה נשיקה. יופי מקסימה. אני איילת, אני בת 11 וגדלתי אצל חנה. אני סבא סבא וחנה גידלה אותי. אני רות גדלתי אצל חנה. אני טל חיים המלך ואני בן 6 וחנה גידלה אותי. אני רויקה, אני בן 3, אני בן 4, אני בן 5 ואני אוהבת חנה. רגע, תעשה לה. ואני בן 2 ואני גילה. אני אמונה, אני בת 12, וגדלתי אצל חנה. אני נחום, אני בן 10 וגדלתי אצל חנה. אני תפארת, אני בת 8 וגדלתי אצל חנה. איך קוראים לך? ובן כמה אתה? וגדלת אצל מי? תעשה לב. שלום, אני רותה, וגם אני גדלתי אצל חנה. שלום, קוראים לי אלה, וגם אני גדלתי אצל חנה. אני מאוד בן 7 וחצי ולמדתי אצל חנה מאחד שנה תורה ובריאות. שלום, אני יעקב, אני בן 9 וחנה גידלה אותי. אני ציביה ואני בת 11 וחנה גידלה אותי. אני ידידיה בן 9 וחנה גידלה אותי. אני יוסף בן 8 וחנה גידלה אותי. אני יוסף. שלום, אני אוריה רייכנר, הבת של יואל ואביטל, וגם אני גדלתי אצל חנה. אני עקיבא בן 5 וחנה גידלה אותי. אני יהודה בן 4 וחנה גידלה אותי. שמי נועה, אני בת 11 וחנה גידלה אותי. אני ראשית, בת 8 וחנה גידלה אותי. אני ארז פריאל, אני בן 6 וחנה גידלה אותי. לי קוראים תמר, אנחנו אוהבים את חנה. כמה אתה? אני תמה.
בן 6, אני בן 4, אני בן 5. אני רוצה שיבואו כאן מכוניות. 3, 4 אני לא יודע. תגיד חנה. עוד פעם. הפעם. תגיד חנה. תגיד חנה. תגיד חנה. תגיד חנה. יבי! חנה, תודה, תגיד. תגיד. אני בן 3 בגדר ספר חנה. ואיך קוראים לך? לב. ואיך קוראים לך? לב. בגדר ספר חנה. ובן כמה אתה? בן 3. ואיך קוראים לך? ישראל. נו! ואיך קוראים לך? אני בן 5, וקוראים לי גדלתי בחנה. גדלתי בחנה? אך יום יבוא וגם הם יכתבו לך תודה. לו רק ידעת איך בם נגעת, המלאך שנתן להם כוח לגדול ולצמוח ולהיות. אל תשכח, יש בך כוח להמשיך ולהחיות. מי יצאת הם תזכור לעורר נשמות על הזכות שחינכת בתוך דור שמביא גאולה. אנא שמור על ליבך פועם וחי, אל תאמר אף פעם די. אתה שינית את חיי, לו רק ידעת. המלאך נתן את הכוח לגדול ולפרוח ולהיות. לא, אל תשכח, יש בך כוח להמשיך רק רציתי להודות